בזמן הוא מאחורי הרגע. מאחורי הרגע, אני לא מבינה את המשחק פה. אם אני אקח את המימד של זמן, הוא ליניארי, לא? אוקיי. כן? עבר, הווה, עתיד. אז בואי נראה. אז עבר, ההווה לפניו, לא? העבר הוא מאחוריו. נכון. והעתיד, מה זה? זה העבר, לא? אז זה אומר ההווה הוא לפני העתיד. לפני, כי הוא לפני העבר, נכון? אז עכשיו, אם אני לא רואה את זה, אני מדמיין שאם אני אדמיין, זה יפגוש את המציאות. שום מחשבה שאתם מדמיינים לא פוגשת את המציאות, אפילו אחת. אין להם שום... קורלציה. אין להם, הם לא מגבילים. הם מגבילים. הם לא נושקים? נושקים. נושקים? הם ככה. ככה. זה כמו... תדמיינו את הנשימה או תחושו את הנשימה. כשתדמיינו את הנשימה, המחשבה רוכבת, מולבשת על הנשימה. כשאתם חשים את הנשימה, היא התמזגה עם הנשימה עצמה. אם את זה אתם מזהים, אתם תפנימו כמה שזה נדרש, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שגם הפחדים הכי גדולים שאתם מבועתים לעולם לא פוגשים את המציאות. לעולם לא, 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 לא פוגש, לעולם. ככה מתחילים להשתחרר באמת מפחד. כשהוא עולה, לפחות אפשר לחקור אותו ולא... איך המחשבה, מה היא עושה? היא אומרת... היא עושה, באנגלית זה probability, איך אומרים? הסתברות. כן, הסתברות. אז אם זה, אז כנראה ככה זה יהיה. אז הפחד הוא אמיתי. כי מה היא חוזרת? היא חוזרת להוכחה שלה, האובייקטים של העולם הם אמיתיים. כי לפעמים אנשים אומרים לי, בייחוד הם אומרים לי עם הילדים, זה שאני מדמיינת את הבת שלי, זה לא אותו דבר כמו שהיא לידי ואני יכולה לגעת בה, לחוש אותה. יש הבדל? ככה ביום שהייתי עובדת עם אמהות והורים ששכלו ילדים. כל דבר שיש נדרש לעבוד. אליי. אז לכל אחד היה פה פעם בן זוג, בת זוג. יכול להיות שהייתם מחוברים פיזית. היה לכם מחשבות בכלל על משהו אחר. כן? באותו רגע, באותו רגע. איפה הייתם? ואיפה הבן או בת זוג הייתה? לא היו. רק זה קורה כל כך מהר, התנועה הזאת, שבכלל לא מזהים שאני חלמתי, וחזרתי. חלמתי, חזרתי, חזרתי. עדיין חזרת. כן. יש את הנקודה שחזרת. כן. והיא עדיין תמיד תהיה שונה ממחשבה, חלום. נכון. נכון, כי תמיד באותו רגע. כן. אוקיי? זה אומר... אז גם אם אני נוגע בילד, הרי יש מישהו שתופס את זה, לא? מי שתופס את זה, זה אתם? זה אני שנפרד, מדמיין את עצמו ומדמיין את האחר. כשאני שנפרד לא מדמיין, גם אין אחר. כולם חווים את זה בשינה עמוקה, במצב עילפון, ובמצב שהמחשבה שקעה לתוך עצמך. נחזור לסיפור של הבן. את חושבת שאת לא צריכה את כל הסרטים שמופיעים בתוכך? את לא צריכה. את יכולה לראות סיבה אחת שהיא מתנה בשבילך, הסרטים האלה? מתנה, אז את מזהה שאת סובלת? כן.
יכול לדחוף אותך ברצינות להתחיל להתעורר מהסבל הזה? זה יכול לדחוף? אז זה לא מתנה? יכול להיות שאת לא רואה את עצמך להיות פה כמתנה, זה כבר סיפור אחר. רק אם אתם באמת תבינו מה קורה לכם כשאתם מתחילים להתבונן פנימה ואתם מפסיקים להזדהות עם המחשבות, אתם תבינו שאין מתנה יותר גדולה מזה. אין, לא קיימת, רבותיי. רק עדיין, כשאין את ההבנה הזו, אין, לא מבינים. כי אין בכלל הבנה שזה דחף אותך לרצות להשתחרר מהסבל. אוקיי. זה אפשר לך לראות שהמחשבות שאת מדמיינת הן דמיוניות? זה לא חשוב לראות? זה הגילוי שלי. זה לא חשוב. אז לא היית צריכה את זה? רק אולי זה לא נעים, אולי לא בא לנו על זה עכשיו. רק תשימו לב, אף אחד לא שואל אתכם מה אתם צריכים. כי כל אחד מקבל בדיוק את מה שהוא צריך. וזה מחזיר אותנו חזרה. אם לא תפנימו ותתעסקו בתוככם, בתוככם תתעסקו רגע, מה שקורה אני צריך או לא צריך? יש משהו בכם שחוויתי שלא הייתי צריך? יש מחשבות שמופיעות שאני לא צריך להסתכל עליהן? כשאני מזדהה עם המחשבה אני לא צריך את זה? כשמופיעה תגובתיות אני לא צריך את זה? מה אני עושה עם זה? זה מה שחשוב. האם אני הולך לבחון את זה, או אני הולך להיות קורבן של זה? מסכן מול זה, חסר אונים מול זה, מבוהל מזה. אז אם אני מבוהל, חסר אונים, קורבן, יש לכם לחפש משהו, ידע שיתחיל לעורר בתוככם ויאפשר לכם כלים, והיכולת הבדלה בתוככם תתעורר בשביל שתוכלו לבחון את זה בצורה מאוד חדה, בלי אמוציה. חקירה, הבדלה היא לא אמוציונלית. זה כמו, אני קורא לזה סכין. כשהוא חותך את הבשר, או חותך עגבנייה, הוא לא אמוציונלי. הוא פשוט עושה את העבודה נקית. ככל שהוא חד יותר, הוא חותך יותר יעיל, נכון? חקירה לתוך עצמך. הבדלה, היא סכין, היא לא אמוציונלית. העניין הוא שבהתחלה יש תחושה, אני זה שחוקר. אני אמוציונלי, אני התגובתיות, אני הישות נפרדת, אני זאת שחוקרת. בבקשה. שאלה עצמה היא לא אמוציונלית. גם אם תבוא במשפט ושאלה, זה יראה לכם. אני לא צריך לחוות את זה, האם זאת האמת. אני צריך לחוות משהו אחר, האם זאת האמת. אם אתם תיגשו ככה לכל דבר, אתם מהר מאוד תראו שאתם חולמים. המציאות מראה לכם את האמת. שהיא אמת חלקית, רק היא אמת חשובה לעשות הבדלה. נכון? היא אמת חלקית. יכול לתת דוגמה שלפני שבועיים זיכרון ניגשתי אליך, אמרתי לך שהאתגר הכי גדול שלי מבחינה רגשית זה כשהתינוק בוכה ואני לא מצליח להרגיע אותו, אז התסכול הוא פשוט מעורר זעם שלא חוויתי מאז שהייתי ילד. ולא משנה כמה אני בדיעבד אומר שזה בחיים לא יחזור על עצמו, הזעם הזה, ושזה בכלל לא אני, כאילו, כל ה... זה פשוט חוזר, זה לא שואל אותי. זה מזל. כן, אבל באותה שיחה לא הייתי בעמדה להבין שזה... זאת אומרת, הייתה לי כבר הבנה שזה כנראה משהו ש... בהבלחות אני צריך, אבל בחוויה הרגשית בתכלס זה נראה לי באותם רגעים כמה שאני ממש לא צריך. באותה שיחה גם אמרתי לך שאין סיכוי בעולם שאני אצא לריטריט שוב. כי סיפרת על עצמך סיפור. כן, והסיפור היה לחלוטין בלתי אפשרי, כי כשאשתי תישאר עם ילד בן חודשיים, 10 ימים, זה בלתי אפשרי. כאילו, אנחנו בקושי מחזיקים אותו ביחד יום.
אז סורדי. אז אוקיי, אז דיברנו ונתת לי הנחיות. וזה עובד להשתרשרות מטורפת של עניינים שאני בכלל לא יכול, מעולם לא הייתי יכול להנדס כזה דבר, או אף אחד לא יכול להנדס השתרשרות כזאת גאונית של עניינים שכרוכה בהמון סבל תוך כדי, כן, המון סבל תוך כדי. אבל זו, אוקיי, אז אני מסתכל שבועיים לאחר מכן מה קורה. אחד, אני לא מתרגש כבר מכל זה, כאילו אני התפתחתי כל כך הרבה שאני כבר יכול לעמוד בהמון שעות שלי שהוא בוכה. לפגוש את התחושות בתוכך ואת המחשבות השליליות שצפות כתוצאה. זה אומר, היכולת החלה בתוכך הלכה ונפתחה. וזה מתנה. כי אם לא, התגובה היא לא. וכשזה נפתח, משהו מתחיל להיפתח. וזה מאפשר למה שבתוכך לעלות ולהשתחרר. כי כשאני בתגובה מול משהו, אני לא יכול לעשות עבודה. כן? כי כשאני בתגובה זה מצב של התגוננות, לא? זה ישר אני נסגר, תראו, מתגונן זה ישר אני קר, אני לא, לא, לא אפילו נינוח רגע לפגוש את זה. אז זה זכות. כן, זה גם מביא לאיזושהי כניעה מסוימת שראיתי שאחד השאלות שאמרת לי, הנחית אותי לשאול זה הצהרה ושאלה, אני יודע מה טוב בשבילי, זאת האמת, אני יודע מה טוב בשבילו, זאת האמת. גם השאלות האלה ושאלות אחרות בעצם זה הגיע לסוג של כניעה מסוימת של יש לי רעיון שאני אמור לעשות משהו אחר או לקדם את עצמי במקום להיות שעות או לילה שלם נגיד בניסיונות להשקיע אותו לשאול. וברגע שיש את הכניעה הזאת שכאילו אוקיי, אז אני בעצם מוותר על עתיד מדומיין, אז אין מה לוותר בעצם, זה כאילו מה שקורה צריך לקרות, וזה פשוט עוצמה אדירה. בכל אופן, גם ההשתרשרות עניינים הזאת הביאה, שוב, אני לא אתחיל אפילו להיכנס לפרט את זה, לזה שכאילו יש לי אישור לצאת לה... אישור תיאורטי, כמובן. לצאת לריטריט, כן? אישור הוא רק רעיון, אז תמיד הוא תיאורטי, זה בסדר. אבל זה כבר יותר טוב, זה חוסר אישור התיאורטי, זה רעיון פחות. זה רעיון פחות נחמד. טוב, יש עוד זמן. כן, יש עוד המון דברים יכולים לקרות, כן. אבל סתם הדוגמה מהחיים. אני לא יודע. אני לא יודע אם יש עוד הרבה. זה נכון. אתה רק מדמיינים את זה. נכון. יופי, יופי. זה גם, רק תשים לב, אם יש לך רעיון שאתה צריך להשכיב אותו לישון בה. כי אם אתה באמת תהיה, אתה תפגוש את זה כמו שזה קורה. כשהוא ישן, הוא ישן. כשהוא לא ישן, הוא לא ישן. כשהוא בוכה, הוא בוכה. זה גם משתחל. כשהוא לא בוכה, הוא לא בוכה. זה גם משתחל. וככל שתראה את זה, יש כל מיני רעיונות, הוא צריך לאכול עכשיו. זה נגיש לו והוא אוכל, הוא אוכל. ואם לא, זה לא, הוא לא. והוא צריך לישון כשהוא לא, אז אם הוא ישן, הוא ישן, ואם הוא לא, אז הוא לא. וככל שאתה רואה את זה באופן יותר, את המציאות כמו שהיא, זה אומר להיות אחד עם הטבע, עם מה שטבעי.